כל הזמן. באמת כיף לראות אותו. אבל הנה עכשיו... סקמאקה! איזה גול! סקמאקה! מסיר את זה סוולו! ופתאום הוא לא שומע את האוהדים של מילאן. תקשיב, זה כדור מטורף. מטורף שסקמאקה מוציא מהרגל שלו. משקוף הוא פנימה. ססוולו משווה תוך זמן קצר. סקמאקה, שיהיה בריא איזה רגל. איזו רגל זה יש? זה למה קפוטו לא נשאר בססוולו. וסינו עכשיו לברוזוביץ' ולאוטרו. פעם שנייה. יש פה פנדל. צריך עוד פה פנדל. לדעתי אף סוגע ביד. בואו נראה את זה בהילוך חוזר. הוא מסביר משהו בקשר, למה הוא חושב שלא היה פה יד? אין פה מה להסביר, זה פנדל. כן, הולך לראות ויהיה פה פנדל. לא ברירה, כן. יהיה פה פנדל. ישר, מתרחק מהשחקנים, חייב זה לראות אותו מדבר בקשר בבוקר. אוי, גדול. אפילו לא ראה את הווידאו. תשמע, אולי הביאו לו עוד טלוויזיה 80 אינץ' או משהו, ראה בלבון. תשמע, דבר כזה עוד לא ראיתי. הוא התפקח עם השופט דבר באוזן 30 שניות, על זה שלא צריך להיות פה פנדל, ואז הוא בכלל לא הולך לראות את זה, עושה בכאילו. כן, או שצעקו לו יאללה יאללה תה. תשרוק כבר לזה, כן. או שבאמת הוא ככה הסתכל על התמונה מרחוק וראה את הכדור על היד המושטת. מדהים. הצליח לשמור על הכדור, יופי של עבודה של הארגנטינאי. פראוני, הנה ג'ובאני סימאונה! וואו. זה לא נכנס, הצליחה טובה של רדונוביץ', אבל ציפינו אולי לביתה קצת יותר טובה מסימאונה. ציפינו לביתה הרבה יותר טובה, כל כך מגיע לו שהכדור הזה ייכנס, אחרי מהלך אדיר, מלחמה נהדרת שלו, עושה הכל, סימאונה, עצה גדולה. אם כן, אנחנו עם התמונות מצדיון דיאגו ארמנדו מרדונה שבנפולי, אחד מהכוכבים הגדולים ביותר של הכדורגל העולמי. שים לב שאגב, הרגל שלו נשארה בצבע זהב, הרגל של מרדונה בפסל, למרות שיד הזהב, יד האלוהים, אתה יודע, כל השמות האחרים, הרגל דווקא הזהב. כל כולו מוזר, אבל... כל כולו מוזר. מי יעצור אותה? אי אפשר לעצור אותה. מי יעצור אותה? סרגי מליקוביץ' סביץ' עכשיו עם הכדור, הנה ההגבהה שלו, יש ביתה לעבר השער, באיזו הצלה ענקית של אוספינה. לואיס אלברטו מחמם את הרגל, הוא רוצה לראות פה גול. אבל אוספינה עם עדיפה גדולה מונע מהכדור שלו להיכנס לחיבורים. הצלת המחזור, פשוט הצלת המחזור. פאטיק פה עם הרמה, לואיס אלברטו פה מוציא בעיטת יד מהאוויר, וולה פייפה לחיבור הקרוב אמנם, אבל אוספינה עם תגובה פשוט נהדרת, רפלקס יפה יפה.